מה נראה לכם? יש חגיגה וסטאס לא מוזמן? אני לא מאמין, הפטריה שלי חזרה. אופן, קאנגנאם סטאס. מה זה המצאות האלה? מה זה? זה כיפה טואלה. קאנגנאם סטאס. יאללה, קאנגנאם סטאס. אופן, קאנגנאם סטאס. קאנגנאם סטאס. אנחנו המפלגה של האב. אופן, קאנגנאם סטאס. אתה דיקטטור ותו לא! אוי אוי אוי, ידידה של קירשנבאום קרא לי דיקטטור. אופן קאנגנאם סטייל. בובה של מדינה, תוכנית בידור חדשה. רביעי, אחרי פנים אמיתיות. אופן קאנגנאם סטייל.